אני מקווה שאני לא מתאבד עכשיו פוליטית, ששני אנשים שהתבטאו, ששני אנשים שהתבטאו, סמוטריץ' ובהלול. ואני רוצה להגיד לכם שלדעתי, שתי ההתבטאויות הם בתחום קונצנזוס הסביר, אני לא מסכים איתם, עם שניהם, אבל אני חושב שהם לגיטימיים, שניהם, ואני עכשיו לא יודע אם עכשיו ימני, שמאלני. אני באופן עקרוני ליברל, מאמין שלאנשים מותר לדבר, והעולם לא נפל אם אשתו של סמוטריץ' לא רוצה להיות עם ערבי בחדר, או אם בעלול חושב שמי שנלחם נגד חיילים הוא לוחם חופש.